אמנם אני עובד קצת קשה במהלך היום, למרות הכל אני מוצא לעצמי את הפנאי ואת הכוחות להשתתף בחזרות של חוף ימים, ומוצא לי את הזמן גם להופעות, ואני נהנה להיות שם. חוף ימים זה לא רק שירה, זה גם חברה וחבורה נחמדה שכיף להיפגש איתה. אנחנו גם נפגשים באירועים שלא קשורים לשירה, באירועים חברתיים משותפים, וכיף לי שם. רק חבל שלא הצטרפתי לחבורה לפני 20 שנה. עומדת להתקיים מסיבת מה שנקרא הופעת שני עשורים לכבוד חוף ימים בהיכל התרבות. אתם מוזמנים לבוא. ההחלטה שהתקבלה הייתה שהערב יהיה ערב של שירה, של השירים שמשה כל כך אהב, ושל סיפורים, צילומים ותיאורים מפרקי חייו השונים שהיו מגוונים עד מאוד. אנו בטוחים שזו הדרך שמשה היה בוחר, לא נשאל. רוחו של משה תהיה איתנו כל הערב הזה. אני מבקש להזמין את חברי חבורת חוף ימים לבמה. חלפו שנתיים מאז הערב הנורא. התאספנו כאן, משפחה וחברים, להעלות זכרו של אדם אהור אשר נרצח בטיל של בני עוולה. מטולטל שיער ויפה פנים, גוף מוצק וחסון, שחיוך מיטיב לא מש מפניו, אוהב ויודע זמר, קל רגליים ואוהב מחול, איש עבודה שבנה הרבה בעיר אשקלון וחותמו בכל שכונות העיר. לחבורת הזמר הצטרף לפני עשור. אהוב היה על כל חברי חוף ימים. היה שקדן בלימוד השירים, ותמיד ידע את העיבודים המורכבים לפני חבריו הטנורים. דמותו של שפת הפנים המאותרת בטלטלים הייתה חלק בלתי נפרד ממראה החבורה, וחיוכו המקסים ישרה שמחה על הסובבים וסחף את הכל. ידענו אש, ידענו רע, ואהבה בת עשרים. ברחנו זה מזו לפה, אבל היינו חוזרים. משה אחי היקר, זהו ערב מיוחד שבו מזכירים אותך ומנציחים את דמותך, ואני כל כך רחוקה פיזית, אך בליבי אתה תמיד קרוב. דמותך חרוטה בזיכרוני מילדותנו הרחוקה ועד בכלל. משפחת עמי ואנחנו, המשפחה שלנו, גרנו באותו רחוב. זה היה כמו עיירה באירופה. רחוב ישעיהו, רחוב צדדי במקביל לרחוב שיבת ציון שהוביל מהכביש הראשי של דרום בן גוריון עד לקולנוע אסתר. איתמר שמעוני. טוב, קהל נכבד, ערב מרגש מאוד. אני עומד פה ואני רואה את ההתארגנות הזאת לזכרו של משה. אני חשבתי על הרגעים האחרונים, שהיא למעשה שגרה שנעצרה. משה היה בדרכו חזרה מפתח תקווה, ביקר את אחיו. בכניסה לעיר הרים טלפון לאלה, בת זוגתו, ואמר לה שהוא מגיע לאסוף אותה לקניות. הכל נראה רגיל, הכל שגרתי. ואז קורה הגרוע מכל. המרצחים מעבר לגבולות העיר, דרומית לפה, בניסיונות המרים שלהם לפגוע בתושבי אשקלון, נופל פה טיל גרד, ורסיס פוגע בבטנו של משה. הוא עוד מספיק לחייג ולומר לאלה, אני פצוע.
זו הייתה השיחה האחרונה שלו. אני חושב שאנחנו כעיר צריכים להיות עיר שכיף להיוולד בה, כיף להזדקן בה, כיף לחיות בה, עיר שמתגאה בחיים, עיר שמתגאה בהצלחותיה, זוכרת את נעריה, זוכרת את בניה, את נשיה, את אפיה, אבל עיר שגם מנציחה את חלליה. אני רוצה לבשר לכם היום שאני קיבלתי החלטה להנציח את זכרו. את האהבה הגדולה לשירי ארץ ישראל קיבלתי מאבא שלי. כשהייתי ילדה, נהגנו לשבת בערבים, אבא מנגן על הגיטרה ואני מלווה אותו בשירה. דרך השירים הוא לימד אותי על ההיסטוריה של מדינת ישראל ושל כל המשוררים הגדולים. אבא שלי הכיר כמעט כל סיפור שמסתתר מאחורי כל שיר, לאיזה מאורע או מלחמה הוא נכתב ומה המוטיב ומה המסר שמאחוריו. למדתי גם גיאוגרפיה, על שפת ים כנרת, ערבה עם קץ, אחזות בנחל. בעיקר למדתי את הליריקה של השפה העברית, כשאבא דואג לפרש ולבאר כל מילה שלא הכרתי. אלו היו רגעים קסומים ומאושרים, ועד היום כל שיר ארץ ישראל מזכיר לי את קולו המיוחד של אבא שלי, ואת האהבה העזה שלו לשירים ולארץ. ואני חושבת שעוד אני לא אקבל משהו אחר, כי זה יכול להיות רק פעם אחת בחיים. ואני גאה שאני הייתי מכירה את בן אדם כזה, ועכשיו אני ממשיכה עם המשפחה שלו, ואני מאוד מאוד מרוצה, ותודה רבה למשפחה שלו שאני נשארתי איתם ביחד. שפתאום המטוס, המנוע מפסיק לפעול באמצע האוויר, זה היה ליד משען, ואז מתגלה הבן אדם אם הוא יודע לטוס או לא, ועמי ידע לטוס, חד משמעית. נחת בכבוד באיזה דרך עפר צדדית, המטוס נשאר שלם, ובזה מתבטא אם הטייס הוא טוב או לא טוב, ולא בדיבורים, בסיפורים, ואני עשיתי ככה ועשיתי אחרת. בסופו של הקורס, בדרך כלל כמה חבר'ה קנו מטוסים, הוא היה שותף שלי, עם עוד מישהו מתלמי יפה, והמון המון שעות טסנו ביחד, מאות שעות, חרשנו את הארץ מרמת הגולן עד לערבה. היה כיף, כיף להיות איתו וכיף להיות שותף שלו, ותמיד היית בטוח שזה יהיה בסדר הדברים, מהתחלה עד הסוף. אני לא מאמין. הייתי אחד האחרונים שראה אותך בחיים. והיום שנתיים למותך, נשאר לך שירים, כאן ביד לבנים עם החברים של חוף ימים. אזכור אותך משה עם הצחוק, השירה, החיוך והטלטלים. אזכור אותך עם הטרקטור הצהוב ליד הצומת עם הגלגלים. נוח על משכבך בשלום ודע לך שאני פשוט אוהב אותך, חברך, עופר מחוף ימים. Yeah.
It's like home.